שלום לכולם, אני אייל וברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ של ישראל פסטים. היום הולכים לטוס בטיסת VFR בדרום בריטניה עם הססנה 182 של A2A, גולף זולו, גולף זולו גולף. אנחנו עם להמריא משדה שקוראים לו סאות'המפטון לשדה שנקרא שורב, אז בואו נתניע ונמריא.
תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם תנו סאב ולייק ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי ביי.